בשמחה, שבוע טוב, פתקתבה. אנחנו נדבר בהלכה. אני מניח ששאר השיעורים יהיו בעיני אמונה. אז ברשותכם, למרות השעה, נעסוק בעניין הלכה. למרות שאתם לא, זאת אומרת, לא ניתנו מקורות להכין, אבל בעזרת השם אנחנו נצלח את זה. ישנה סוגיה במסכת סוכה בדף כ"ו שעוסקת בהולכי דרכים. הולכי דרכים פטורים מן הסוכה. נשאלה השאלה לגבי אנשים שיוצאים לטיול בסוכות, האם גם הם נכללים באותו פטור של הולכי דרכים. ישנה תשובה מפורסמת של רב מוישה פיינשטיין, שלמעשה מחולקת לשני חלקים. החלק הראשון שבו לא נעסוק, בו הוא טוען שלא כל מי שיוצא והולך נכלל בפטור המסוים הזה של הולכי דרכים. הדיון בנקודה הזאת דורש היכנסות לתוך פרטי הסוגיה, ולא בזה אני רוצה לעסוק. לכן הכותרת של השיעור זה לא הולכי דרכים פטורים מן הסוכה, אלא נקודה מסוימת בזה. החלק השני של התשובה, שבזה אני רוצה שנעסוק, וכאן נכנסים לנקודה מאוד עקרונית שנוגעת במיוחד לעניין מצוות ישיבה וסוכה. בחלק הזה הוא טוען שגם אם נאמר שיוצאים לטיול נכללים באותו פטור של הולכי דרכים, אף על פי כן, אין זה ראוי שאדם מכניס את עצמו למצב בו הוא נפטר מן המצווה. והוא מביא את אותה גמרא במנחות, בדף מ"א, לגבי מצווה ציצית, שאדם שהולך עם בגד שפטור מציצית, אמנם הוא פטור, אבל המלאך אמר לרב קטינה, כן, קטינה, אדם הולך בקיץ עם סדין, אדם הולך בחורף עם סרבל, שניהם בגדים שפטורים מן הציצית, ציצית מה תהיה עליה? האם מענישים על כך? שאל רב קטינה, אמר המלאך שכן, בעידנא דריתחא מענישים גם על אדם שהולך עם בגד שבעצם הוא פטור ממצווה ציצית. אבל הוא מכניס את עצמו לאותו מצב שבו הוא נפטר ממצווה, מצב קבוע, מענישים על כך בעידנא דריתחא. אומר משה פיינשטיין שהוא הדין לאדם שהולך במכוון ויוצא לטייל, זה לא צורך במובן של יציאה למסחר וכדומה, הוא מכניס את עצמו למצב שבו הוא נפטר מהמצווה, גם אם יש פטור, הוא טוען שאין פטור, אבל גם אם תאמר שיש פטור מהמצווה, ישנה בעיה, ומענישים על כך בעידנא דריתחא. כן, הרי כולנו מקפידים ללכת עם בגד של ארבע כנפות, למרות שזה לא חלק מהמלתחה הרגילה של אדם בתקופתנו ללכת עם בגד כזה, בגלל אותו עניין, אנחנו לא רוצים ללכת עם בגד שפטור מהציצית, בגלל העניין שמענישים על כך בעידנא דריתחא. זה מה שהוא טוען. כנגד הטענה שלו, אז ישנה טענה נגדית שהיא דווקא לא טענה למדנית כל כך, אלא טענה פשוטה שהרב אלישיב ביערות למסכת סוכה טוען ששם מדובר על מצב קבוע, ואילו אנשים שהולכים לטייל זה מצב לא קבוע, לא שכל הסוכות הם ילכו בטיול יום אחד, כמה שעות, לכן אין לדמות. בסדר, גם בזה אני לא רוצה שנעסוק. מה שאני כן רוצה לעסוק, ישנה תשובה של הרב אריאל בשו"ת שלו, ששם הוא טוען משהו למדני, ובזה אני רוצה זה הנקודה שאני רוצה שבעיקר לעסוק בה. הוא טוען שהעניין שהרב פיינשטיין העלה, שבעצם אדם פוטר את עצמו מהמצווה, ולכן יש בכך בעיה, הוא לא פשוט. והוא למעשה נתון במחלוקת המנחת חינוך ורב שמעון שקופ, בשאלה איך להגדיר את מצוות ישיבה בסוכה לא בלילה הראשון. מה הפירוש? אז נקדים את דברי המנחת חינוך ורב שמעון שקופ.
המנחת חינוך במצווה שכ"ה בא לענות על שאלה שהראשונים שאלו, והוא מתנצל לפני דבריו ואומר, למרות שאין דרכי להאריך בקושיות ותירוצים שאינם נוגעים לדינה, אף על פי כן אני אכתוב את מה שאני אכתוב, ואנחנו נראה שהדברים שהוא כותב מאוד מאוד נוגעים לדינה, ויוצאים מהם כמה וכמה עניינים. הראשונים שואלים שאלה, הגמרא מביאה פסוק שממנו ממעטים יושב בסוכה גזולה. אדם שיושב בסוכה גזולה לא יוצא ידי חובה, כי נאמר בפסוק, חג הסוכות תעשה לך, לך משלך, ולא משהו גזול. זו הגמרא. שואלים הראשונים, לשם מה ישנו צורך בפסוק? הרי אנחנו יודעים שישנו כלל האומר, מצווה הבאה בעבירה, מצווה הבאה בעבירה, אדם לא יוצא ידי חובה, תחילת פרק לולב הגזול, שם מופיעה הסוגיה. אז מדוע יש צורך בפסוק לגבי סוכה? אותו דבר, כמו שלולב הגזול, אדם לא יוצא ידי חובה, אז כך אדם שיושב בסוכה גזולה לא יוצא ידי חובה, מצווה הבאה בעבירה. והראשונים מתרצים כל מיני תירוצים. המנחת חינוך אומר תירוץ משלו, והוא אומר כך. אדם שנכנס לסוכה בלילה הראשון, לאכול את מה שנדרש בלילה הראשון, כזית פת או כביצה פת, המצווה של סוכה בלילה הראשון היא מצווה כמו שאר המצוות, שמוטלות על ראשו של האדם. מוטל על אדם ליטול לולב, לא משנה הוא כן רוצה, לא רוצה, כך מוטל על האדם לאכול כזית בלילה הראשון. אדם שלא עונה על הדרישה הזאת, בעצם עבר על ממרא דרחמנה, עבר על דברי תורה, נהג שלא כהוגן. ממילא, אדם שישב בסוכה גזולה בלילה הראשון ויוכל את הכזית פת, באמת אין צורך בפסוק. לא ניתן לומר שהאדם הזה קיים את המבוקש ממנו. התורה אומרת לו, תעשה מצווה, תקנה סנגור, שב בסוכה ותאכל, והאדם הזה ישתמש בקטגור. הלך וגזל סוכה, ישב בסוכה גזולה, ודאי שהוא לא קיים את רצון התורה. בעצם זה שהוא לא קיים את רצון התורה, בעצם זה הוא עבר על דברי תורה. אין מצב אמצעי. או שאתה עושה מה שהתורה אומרת, או שאתה לא עושה מה שהתורה אומרת. לשבת בסוכה כשרה זה לעשות מה שהתורה אומרת, לשבת בסוכה אחרת זה לא לעשות מה שהתורה אומרת. אבל, מה קורה בשאר ימי החג? פה ישנה בעיה. האם ניתן לומר שבשאר ימי החג התורה רוצה שהאדם יאכל בסוכה? לא. אדם יכול לאכול כל שבעת ימי החג פירות וירקות, והוא בסדר. התורה לא דרשה ממנו להיכנס לסוכה ולאכול. אז מה כן? איך נגדיר את המצווה בשאר ימי החג? אז הוא אומר, כאן ישנה מספר מצבים. אם אדם נכנס לאכול פת בסוכה, ודאי שהוא קיים את ציווי התורה. אדם שאכל פת מחוץ לסוכה, עבר על ציווי התורה. אבל ישנו מצב אמצעי, שמצד אחד האדם לא קיים את ציווי התורה, כגון אכל בסוכה גזולה, אמרנו אין קטגור נעשה סנגור, אבל לאידך גיסא הוא לא עבר על ציווי התורה. למה? כי ציווי התורה לא היה לאכול בסוכה. התורה אומרת שאדם שאוכל מחוץ לסוכה ביטל את המצווה. האם אדם שאכל בסוכה גזולה ניתן לראותו כאדם שאכל מחוץ לסוכה? זו איננה סוכה? זו סוכה. למרות שהסוכה היא גזולה, אבל שמה סוכה, סוכה כשרה, בנויה כמו שצריך לבנות סוכה. לא ניתן לומר שהאדם אכל מחוץ לסוכה. כך שהאדם כזה נמצא באמצע. הוא לא עבר על דברי תורה, אבל הוא גם לא קיים את רצון התורה. אמנם בדרך כלל במצווה, כמו שהקדמנו, אם לא קיימת את רצון התורה, בזה עצמו עברת על דברי תורה. אבל לא בסוכה. שוב, זה נכון לגבי אכילה בלילה הראשון. שם אין שלושה מצבים. יש או לקיים, אם אתה לא מקיים, בזה עצמו אתה עובר. אבל סוכה בשאר ימי החג ישנם שלושה מצבים.
כי התורה לא דרשה ממך לאכול בסוכה. התורה, אם נאמר כך, ותכף אני נדקדק יותר, התורה אסרה עליך לאכול מחוץ לסוכה. והאדם הזה לא אכל מחוץ לסוכה, כי הוא יושב בבניין שנקרא סוכה. לשם כך, יש צורך לפסוק. בא הפסוק ואמר, חג הסוכות תעשה לך, מה חידש הפסוק? חידש הפסוק שסוכה גזולה, אין עליה שם סוכה. ואז ממילא, אם אדם אכל בסוכה גזולה, גם בשאר ימי החג, עבר על דברי תורה. למה? כי הוא אכל מחוץ לסוכה. זה חידש הפסוק. לשם כך יש צורך לפסוק. בלי פסוק, אם היה כלל, אם היה רק את הכלל המצווה הבא בעבירה, אז כמו שדיברנו, האדם הזה לא עבר, לא עבר על דברי תורה. זה התירוץ של, של המנחת חינוך. אז בעצם היסוד הזה שבדבריו, לראות את המצווה בשאר ימי החג, שונה הגדרתית מהמצווה של הלילה הראשון, זה חידוש שלו. בלילה הראשון, כנס ותאכל, לא משנה אם אתה רוצה או לא, כמו תיטול לולב, קח אתרוג, תניח תפילין, בדיוק אותו דבר. בשאר הימים ההגדרה היא אחרת. התורה לא מעוניינת שתאכל בסוכה, אתה יכול לא לאכול בסוכה, אבל התורה מעוניינת שלא תעבור על דבריה, היינו אל תאכל מחוץ לסוכה. זה המנחת חינוך. רב שמעון שקופ בשער יושר, בשער ג' פרק י"ט, מביא דברי המנחת חינוך. וחולק עליו. הוא חולק עליו בשתי נקודות. נקודה אחת לא נוגעת לענייננו, הוא סובר שכל מצווה הבאה בעבירה זה לא חפצה של מצווה, לא רק שהוא לא יוצא לחובה, אלא זה לא נקרא בכלל סוכה, סוכה גזולה, אין עליה שם סוכה, גם בלי פסוק, אבל בזה לא נעסוק. אבל מה שכן נעסוק, מה שנוגע לעצם הגדרת המצווה, טוען רב שמעון שקופ שהדבר הממוצע הזה שיצר המנחת חינוך, הוא איננו נכון. גם מצוות סוכה בשאר הימים היא מבחינת ההגדרה שלו, שלה בדיוק כמו בלילה הראשון. התורה מעוניינת שתאכל בסוכה. מה הפירוש? הרי אדם יכול שלא לאכול בסוכה. אומר פשימן, ההבדל בין הלילה הראשון לשאר הימים הוא לא בהגדרת המצווה. ההבדל הוא במחייב של המצווה. את מי התורה חייבה לאכול בסוכה? בלילה הראשון התורה חייבה יהודי כיהודי. אתה יהודי? אתה חייב להיכנס לסוכה ולאכול. בשאר הימים התורה לא חייבה יהודי לאכול בסוכה. התורה חייבה אדם שמה, ופה קצת ההגדרה חמקמקה. רב שמעון אומר, קורא לזה, האדם שקובע את עצמו לאכול. אדם שמחליט שהוא רוצה לאכול סעודת קבע, הוא רוצה לאכול פת. באותו רגע שהחליט האדם שהוא רוצה לאכול פת, אומרת לו התורה, אתה חייב לאכול בסוכה. נמצא, ההגדרה של המצווה היא אותה הגדרה. רק כדי להתחייב במצווה בשאר ימי החג, צריכים לעשות עוד משהו, שלא כמו בלילה הראשון. בלילה הראשון לא עושים כלום. אתה חייב, לא רוצה, כן רוצה, זה לא משנה. אתה חייב להיכנס לסוכה, לאכול פת. בשאר הימים אתה צריך להביא את עצמך למצב של חיוב. ההבאה היא שאני מחליט שאני רוצה לאכול פת. בזה הרגע אומרת לי התורה, כנס לסוכה ותאכל שם את הפת. אז זו מצווה חיובית, בדיוק כמו בלילה הראשון. נמצא שאם אכלת בסוכה גזולה, גם ללא שיש פסוק, אלא זה מצווה הבאה בעבירה, אז עברת על מכוון התורה. כי אתה קבעת את עצמך לכל פת. אומרת לך התורה, אתה חייב להיכנס ולעשות פעולה של ישיבה בסוכה, לאכול בסוכה. כיוון שהסוכה גזולה, אין קטגור, נעשה סנגור. זה לא נחשב שקיימת פעולה שהתורה דרשה, פעולת מצווה. בזה עצמו עברת על דברי תורה. כך שאין מצב שלישי, כמו שהמנחת חינוך הגדיר, אומר רב שמעון, ישנם שני מצבים, או שעשית מה שהתורה אומרת, אם לא עשית, בזה עצמו עברת, בדיוק כמו בלילה הראשון. זו ההגדרה של רב שמעון.
אומר הרב אריאל בשו"ת, אדם שרוצה בשאר ימי החג ללכת לטייל, ועל ידי כך הוא בעצם יהיה פטור ממצוות סוכה. לפי רב שימן, שהגדרת המצווה בכל ימי החג היא כמו בלילה הראשון, יש עליך מצווה חיובית לאכול בסוכה, פעולה חיובית, אז כאן אתה מבטל את המצווה. יש בזה בעיה, לבטל את המצווה. בא רב שלמה זמן אוירבך, בתחילת מנחת שלמה, בסימן הראשון, ומעלה בעיה, והוא מאוד מתחבט בה ולא פותר את זה עד הסוף. אומר רב שלמה זמן דבר כזה, מצוות סוכה. אדם נכנס לסוכה לאכול פת. האם הוא מכוון שהוא מקיים מצוות סוכה עכשיו בישיבתו? אז בוא נניח שכן, מכוון. אולי גם אם הוא לא מכוון מפורש, אמרנו, עצם זה שהוא נכנס לסוכה, לא אוכל במטבח, למה נכנס לסוכה? כי יש מצווה לאכול בסוכה, אז בסתם יש פה כוונה. אבל אנחנו יודעים שישנו בח, והבח אומר שמצוות סוכה דרוש לה כוונה נוספת, מעבר לכוונות שיש בכל המצוות. שאני מכוון לקיים בזה מצוות בוראי, יש כוונה נוספת, והיא לטעם המצווה. כי התורה אומרת, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי. אם התורה אומרת, למען ידעו דורותיכם, לומד הבח פשט, שבשעה שאתה מקיים את המצווה, אתה צריך לכוון לטעם המצווה, שזה זכר לענני הכבוד. כך כותב הבח. אמנם, רבים מהפוסקים סוברים שהכוונה הזאת היא לא לעיכובה. וכך גם המשנה ברורה עצמו פוסק. זה לא לעיכובה, זה לכתחילה. אבל דעת הביקורי יעקב שזה לעיכובה. אדם שקיים מצוות סוכה, כן? בלילה הראשון, צריך מאוד להקפיד על זה, בכזית הראשון, ולא כיוון את הכוונה של הבח, הוא לא קיים מצוות סוכה. אומר רב שלמה זמן אוירבך, אם כן, לכאורה לא מצאנו ידינו ורגלינו. כמה אנשים שנכנסים במשך החג לסוכה לישון או לאכול פת, מכוונים שאני מכוון עכשיו לקיים מצווה סוכה, זכר לענני הכבוד. אז אמרנו, את הכוונה היסודית, אפשר להינצל מזה, כי בסתם אני מכוון, אני נכנס לסוכה בשביל לקיים מצווה סוכה. אבל את הכוונה של הבח, הכוונה של הבח היא לא בסתם. הכוונה של הבח צריך לכוון אותה במפורש. מי שלא מכוון אותה במפורש, הוא לא מכוון אותה. כי צריכים פה לחשוב על טעם, זה לא למה אני נכנס לסוכה, אלא למה אני נכנס לסוכה. ובשביל לכוון את זה, צריכים לכוון את זה בפועל. ואומר רב שלמה זמן, רוב העולם לא מכוון. מי מכוון? כל פעם שהוא נכנס. ואז לפי הבירור הלכה הזה יוצא שהאדם הזה למעשה עובר על איסור. עובר על איסור. הוא לא קיים את ציווי התורה, התורה אומרת לו, המצווה היא באופן מסוים של כוונה, הוא לא קיים את זה, אז בזה עצמו הוא עבר הממד הרחמנה. אז שוב, לפי המנחת חינוך, אין בזה בעיה. כי לפי המנחת חינוך, אכלתי בסוכה. נכון שלא קיימתי את רצון התורה, אבל גם לא עברתי על רצון התורה. כי האיסור הוא לאכול מחוץ לסוכה, ולא אכלתי מחוץ לסוכה. אבל לפי רב שימן, אתה רוצה לאכול, אז התורה מחייבת אותך לקיים את המצווה. ואם אתה לא מקיים, אתה עובר בזה דברי התורה. אז מה נעשה? צריך לומר במנחת חינוך לכאורה באמת הבנה אחרת, ובזה נראה שחלקו הפני יהושע ורב קוויגר. איך להגדיר את המצווה? רב קוויגר לכאורה למד את הגדרת המצווה כמו רב שמעון שקופ. אדם החליט לאכול, באותו הרגע התורה מחייבת אותו להיכנס לסוכה ולאכול. לא עשה את זה, ביטל את רצון התורה. בעצם זה שהוא לא עשה את רצון התורה, בזה עצמו הוא עבר על דברי תורה. כמו תפילין. לא מניח תפילין, בזה עצמו אתה עובר על רצון התורה. לפי זה, דברי רב קוויגר מאוד מובנים. אדם שאכל מחוץ לסוכה, זה לא נקרא שהוא עבר בקום עשה, הוא עבר בשב ואל תעשה. אין בעיה בעצם האכילה מחוץ לסוכה. הבעיה היא בזה שלא אכלת בסוכה. לא אכלת זה שב ואל תעשה. מה סבר הפני יהושע? הפני יהושע כנראה מגדיר את זה אחרת.
וההגדרה היא, לכאורה, תהיה כזו. לא בשעה שהחלטת לאכול, אז מחדשים עליך חיוב. לא, החיוב מוטל עליך כל הזמן. אבל מה אומר החיוב? החיוב אומר דבר כזה, לא לאכול בסוכה, אלא אדם שרוצה לקבוע סעודה, אומרת לו התורה, תקבע את הסעודה כך ולא אחרת. אתה לא חייב לקבוע סעודה. אבל אדם שרוצה לקבוע סעודה, ציווי התורה הוא, איך לקבוע את הסעודה. לקבוע את הסעודה בכניסה לסוכה, ולא באכילה מחוץ לסוכה. זה שונה מרב שמעון. זה לא חיוב לאכול בסוכה. לא. ואז נאמר שהחיוב מתחדש ברגע מסוים. לא. זה חיוב שכל הזמן קיים, אבל מה אומר החיוב? מה תוכן החיוב? תוכן החיוב הוא איך חייבים לקבוע מי שרוצה לקבוע. התורה נותנת לך אפשרות לקבוע סעודה כך ולא אחרת. אתה לא חייב לקבוע סעודה. אבל החלטת לקבוע סעודה, התורה אומרת לך, מצווה אותך, איך לקבוע. והתורה אומרת, תקבע את הסעודה באופן כזה שהאכילה תהיה בתוך הסוכה ולא מחוץ לסוכה. החיוב הזה, מתי אוכל עליי? כל הזמן אוכל עליי. לא רק שאני רוצה לאכול, כמו רב שמעון. שאז אנחנו מחפשים את הרגע, מה בדיוק הרגע של המחייב. המחייב הזה קיים כל הזמן. אבל אני לא חייב לאכול, אני לא חייב לקבוע. התורה לא מצווה לקבוע. התורה מצווה איך לקבוע. אני לא חייב לקבוע, אבל איך לקבוע. החלטתי לקבוע, אומרת לי התורה, איך לקבוע. ממילא, אם אני אוכל מחוץ לסוכה, אני עובר בידיים על דברי תורה. לא מעצם זה שלא נכנסתי לסוכה, מעצם זה שקבעתי מחוץ לסוכה. לקבוע מחוץ לסוכה זה לעבור על דברי התורה בידיים. התורה אומרת לי, אני דורשת ממך שהקביעות תהיה בתוך הסוכה ולא מחוץ לסוכה. לקבוע מחוץ לסוכה זה לעשות פעולה בידיים, שבזה אני עובר, הממר דרחמנה. ואז, אם המנחת חינוך ילמד כך, ואני אומר שזאת תהיה לכאורה הגדרה לפי הפני ישוע, והמנחת חינוך ילמד כך, אז זה מה שאומר המנחת חינוך, גם בסוכה. לא שיש איסור לאכול מחוץ לסוכה. יש מצווה לקבוע, אדם שמחליט לקבוע סעודה, יש מצווה איך לקבוע. והקביעה אומרת בסוכה ולא מחוץ לסוכה. אם אני אכלתי בסוכה שהיא מצווה הבאה בעבירה, לא קבעתי מחוץ לסוכה, לא עברתי הממרד הרחמנה, גם לא קיימתי מה שהתורה אמרה, אבל לא עברתי הממרד הרחמנה. מעצם זה שאני אכלתי בסוכה גזולה, כי סוכה גזולה זה גם סוכה. מה שרב שלמה זלמן שאל לגבי סוכה, אליבא דבירור הלכה, לא ברור שהביאור הלכה שאמר מה שאמר לגבי ציצית, והסברנו אותו על פי רב שמעון, יסבור גם בסוכה כמו רב שמעון. כן, אומר שהוא בהגדרה של רב שמעון, לעניות דעתי, הבעייתיות שבה היא קביעת רגע החיוב. עכשיו, הביאור הלכה, לא ראינו מה הוא אומר לגבי סוכה, ראינו מה הוא אומר לגבי ציצית, ולגבי ציצית הגדיר את זה באמת כמו רב שמעון, את המצווה. התעטפת, באותו הרגע אתה חייב להטיל ציציות. לא כיוונת, עברת הממרד הרחמנה. מה לגבי סוכה? אני חושב שיש ראייה מהמשנה ברורה שהוא למד אחרת מרב שמעון את מצוות סוכה, והוא ילמד אותה כמו המנחת חינוך. מה הראייה? המשנה ברורה פוסק, זה פסק שצריכים מאוד להבין אותו, אבל הוא פוסק שאסור לתת לקטן לאכול מחוץ לסוכה. קטן, בפשטות, גם קטן שלא הגיע לחינוך, וזו שאלה גדולה, למה הוא מתכוון, לקטן שהגיע לחינוך או לא הגיע לחינוך, בפשטות, גם לקטן שלא הגיע לחינוך, אסור לתת לו לאכול מחוץ לסוכה. לא רק אבא שלו, שזה מדי מצוות חינוך, וזה רק אם הגיע לחינוך, כל אחד, אסור לתת לכל קטן לאכול מחוץ לסוכה. מה הבעיה בזה? הרי חינוך זה רק האבא. ספייה בידיים. לתת איסור. לתת לקטן, לספות לקטן איסור בידיים. אם הוא לומד כמו רב שמעון, זה לא איסור. למה איסור? זה ביטול מצווה. לא מצאנו שיש עניין איסור ספייה לקטן בביטול מצווה. איסור ספייה קיים באיסורים, לא בביטול מצווה.
אבל אם הוא ילמד כמו מנחת חינוך, הן לפי הנוסח הראשון שאמרנו במנחת חינוך, שיש בזה איסור, והן לפי הנוסח שלנו, שאומרם אין בזה איסור, אבל יש כאן עבירה בידיים הממרא דרחמנא, ואז נגיד שאיסור ספייה לקטן קיים לא רק בדבר שהוא חפצה של איסור, איסור ספייה לקטן קיים אם אתה עובר בידיים הממרא דרחמנא, לא אם אתה לא מקיים את ציווי התורה, אלא אם אתה עובר על ציווי התורה, יש בזה בעיה של איסור ספייה. על כל פנים, לפי שני הנוסחים, רואים שהמשנה ברורה לא למד לפי רב שימן את מצוות סוכה. ואז נאמר שהביאור הלכה מחלק בין מצוות ציצית למצוות סוכה. במצוות ציצית ההגדרה היא תהיה כמו רב שימן. ואני אומר, כי קל להגדיר בציצית כמו רב שימן. כמו שתוספות אומר ביבומס, בדף צליק, כי בשעה שאדם מתעטף בתלית, באותו הרגע התורה אומרת לו, אתה חייב לתת ציצית. בסוכה לעומת זאת, קשה להגדיר את המצווה כמו רב שימן, שם הוא ילמד כמו המנחת חינוך. ואם הוא ילמד כמו המנחת חינוך, אז עם אלה, אדם שישב בסוכה ולא כיוון את הכוונה של הבח, הוא לא עבר על איסור. אמנם הוא לא קיים את המצווה, אבל לאידך גיסא, הוא גם לא עבר הממרא דרחמנא. הוא לא אכל מחוץ לסוכה. הוא אכל בתוך סוכה. ולא מחוץ לסוכה. ואז ממילא לא תהיה בעיה באכילה ללא הכוונה הזו. לסיום, אולי אני אעיר עוד איזושהי הערה אחת. מדברי הראשונים נראה לכאורה לא כמו ההגדרה של רב שימן במצוות סוכה, וזה הראשונים בסוף פסחים, בעל המאור ועוד, הראשונים שואלים שאלה, למה יש הבדל בין מצה לבין סוכה? מצה, אדם שאוכל מצה בכל שבעת ימי פסח, לא מברך. רק בלילה הראשון. סוכה, אדם שנכנס לסוכה לאכול פת, מברך. למה ההבדל? מניין נובע ההבדל? אם לומדים את ההגדרה של מצוות סוכה כמו רב שימן, אז השאלה לא שאלה. ברור ההבדל. במצה אין מצווה לאכול מצה כל שבעת ימי החג. יש איסור לאכול חמץ, אבל אין מצווה לאכול מצה. לעומת זאת בסוכה, כמו שרב שימן הגדיר, אין הבדל עקרוני בין הלילה הראשון לבין שאר הימים. ברגע שאדם החליט שהוא רוצה לאכול, התורה אומרת לו, אתה חייב, אתה מצווה להיכנס לסוכה ולאכול. אז יש כאן מצווה חיובית שהתורה דורשת ממני לעשות משהו, אז ודאי שיש איזה ברכה. אבל אם ילמד לא כמו רב שימן, אז מילא, השאלה של הראשונים מובנת. כי אז זה ממש דומה. ההגדרה במצה וההגדרה בסוכה תהיה מה זה, איך שהגדרנו לפי המנחת חינוך, מה הגדרנו? אתה לא חייב לאכול בסוכה. אבל אם אתה מחליט לקבוע סעודה, אומרת לך התורה איך לקבוע אותה, בתוך הסוכה ולא מחוץ לסוכה. אותו דבר בפסח, אתה לא חייב לאכול פת. אם אתה מחליט לאכול פת, קובעת לך התורה איזה פת לאכול. תאכל פת שהיא מצה ולא פת שהיא חמץ. אז הגדרת המצווה בסוכה היא כמו הגדרת המצווה במצה. אז באמת שאלו הראשונים, למה פה מברך ופה לא מברך? שתהיה לנו בעזרת השם חתימה טובה, מועדים לשמחה.